להבדיל מהקשיים שהיא חובה במשחקי חוץ, והיא חוותה, אתה יודע, כשמדברים על המשבר של גליליון, מדברים בעיקר על משחקי חוץ, קרוטי חוזרת לכאן, או מרגע שהיא חוזרת לכאן, היא רוקדת על המגרש, היא יוצאת להתקפות מעבר, היא עושה דברים כאלו מאחורי הגב, בין העיניים, בין הרגליים, בין השיניים, עם הלוח, קונצרט. המגרש כאן קטן, אין מקומות ישיבה מאחורי הסלים, אין מגרשים כאלה בארץ, ופה יד ראש. עבירה תוקף. כן, של פול סטול, איכשהו שלח יד, אולי לא מכוונת, אבל זה פגע או בעין, או במצח שם, או באף של מושקוביץ. עבירה חמישית, ואולי גם בלתי סטול. וואו, וואו, תראה את מושקוביץ, הוא מדמם שם מאזור העין, וזה מחייב צוות רפואי, תראה את זה. תראה את זה. וואו, וואו, וואו. יורד מיד לחדר ההלבשה פה, המרפק הזה לאזור הגבה. וואו. ומשם הוא מדמם. ויורד לקבל טיפול. אנחנו מקווים של מושקוביץ שלום. עכשיו, מעבר לדימום, צריכים לבדוק פה גם ענייני זעזועי מוח וכאלה, כי זו פתיחת בומבה. מכוונת זה לא, בוא נודה, אבל מסוכנת כן. פסק זמן, אנחנו יוצאים לקחת קצת אוויר.